וחמש דקות חזרנו. העורך הראשון שלנו בשעה השנייה, קובי ריכטר, יושב ראש דרכנו. אלן קובי, בוקר טוב. בוקר טוב רזי. איש רב פעלים. תן לדבר על העצרת ועל הוויכוח שהיא עוררה, ועל התפקיד שלך בקביעת סדר היום של העצרת. אבל לפני כן, בתור המייסד של מדנול, אתה בתחרות עם טבע, קובי? חס וחלילה. אני לא מייצר תרופות, אני לא בתחרות עם טבע. אני מאוד מקווה שטבע תתאושש. אז זהו, נהדר. כמישהו שאין לו אינטרס שם. כמי שאין לו אינטרסים שם, לא בעד ולא נגד, איך אתה רואה את הקריסה שלה ומה הסיכויים שהיא תתאושש? א', אני לא מומחה לדבר על טבע. מאוד מדאיג אותי. מן הסתם נעשו שם החלטות או מינויים והחלטות לאורך שנים שגרמו לזה שהיא ביצועיה הרבה פחות טובים ממה שהיו בעידן הקודם. אני מקווה שההנהלה החדשה תצליח להזניק אותה חדשה. אבל זה בעיקר ההתבססות שלה על מוצר אחד שעליו ככל הנראה היא קמה ונופלת. נכון, אני חושב שמצד אחד היא אולי לא השכילה להמשיך להיות טובה כפי שהייתה קודם בצד הגנרי, ויכול להיות שאם הייתה מפתחת עוד מוצרים אתיים זה היה עוזר, אבל אני, כמו שאמרתי, אני לא מומחה גדול לפרמצבטיקה ולא לטבע. ספר לי. אני משתדל להתמחות בשטחים שלי. אוקיי, ספר לי על דרכנו. מתי התנועה קמה ומה... מה בעצם המטרה שלכם? התנועה קמה, בוא נגיד מספר חודשים אחרי הבחירות האחרונות, מתוך הבנה שבשביל לשנות את סדר היום, אנחנו צריכים לשנות את מפת העמדות בציבור הישראלי. יש כ-80% במרכז שאנחנו קוראים לו הרוב המתון, שהם אנשים בצד ימין ושמאל של קו האמצע הפוליטי, אבל שהם מדברים אחד עם השני או מוכנים להקשיב אחד לשני, בניגוד לקיצונים מימין והקיצונים משמאל, שיורים זה בזה מעל ראשינו, אבל עד היום, מכיוון שהגדרה הייתה שמאל וימין, הימין המתון נמשך תמיד על הימין הקיצוני, להקמת ממשלה, ואני חושב שימין מתון ושמאל מתון יחד מהווים את הרוב המתון, יכולים להקים ממשלה שתדאג יותר טוב לאינטרסים שלנו. מה שאומר מה? ממשלת אחדות לאומית? אתה רוצה את הליכוד ואת מפלגת העבודה יחד בממשלה? אני לא יודע. מה שאני רוצה זה את אותן מפלגות או את אותם מצביעים שהאג'נדה של דרכנו מתאימה להם. והאג'נדה של דרכנו היא בראש ובראשונה מדינת הלאום היהודי דמוקרטית. מה שאומר התכנסות, בסופו של דבר המטרה היא התכנסות למדינה שיש בה רוב יהודי מוצג. כאן איבדת את רוב מצביעי הליכוד, קובי. לא נכון. איבדתי אולי את רוב מצביעי הליכוד, אבל בשום פנים ואופן לא את כולם. יש כ-300,000 מצביעים שהם בכל משאל, בכל דרך, בעד שתי מדינות. הסיבה שהם הצביעו לביבי היא כפולה. אחת, חלק מהם חשבו שהוא הולך לשתי מדינות. שנייה, הם מודאגים מאוד ממשמעויות הביטחוניות של הליכה פזיזה לשתי מדינות, וזה מה שהם ראו במנהיגי שמאל שונים. אני חושב שהתחברות איתם, הבטחה, כמו שאנחנו היום הולכים יחד עם המפקדים למען ביטחון ישראל, שביטחון תחילה, שאנחנו נלך לכיוון הזה בזהירות, כדי להבטיח את הביטחון קודם, יכולה להביא חלק משמעותי מאלה שרוצים כן. שתי מדינות, אבל מפחדים מהליכה פזיזה. תגיד, יש לך פנטזיות פוליטיות, או אתה מתכוון להישאר בצל ולהמשיך עם דרכנו בלי להיכנס ממש לפוליטיקה? אם אתה שואל אם אני מתכוון להיבחר בעצמי ולשחק במגרש הפוליטי כחבר כנסת או כשר, לא.
אני חושב שצריכים לעשות את זה אנשים צעירים ממני, לעזור דרך קידום האג'נדה לזה שזאת תהיה האג'נדה הפוליטית של הממשלה הבאה, זה פעילות פוליטית שבה אני מתעסק, אבל לא הולך בעצמי להיות שר או חבר כנסת. לא זו מטרת. בוא נדבר על העצרת אתמול. מי אחראי כן. להשמטת המילה רצח? אתה היית בסוד העניינים? אני לא חושב שהשמטנו את המילה רצח. לגמרי השמטתם, קובי. תן לי שנייה רזי. אני מצר על זה שלא הצלחנו לכלול, שלא הסכלנו לכלול אותה, ולכן ברגע שהקטע הזה של ההערות שבעיניי מוצדק, עלה, אנחנו הכללנו אותה חזרה. המדובר רק במודעות שלפני העצרת. אם היית בעצרת ומקשבת לעצרת, הנאומים שלי, של אמנון ושל אחרים... אמנון רשף, צריך לומר. מה? אמנון רשף, אתה מתכוון. אמנון רשף, כמובן, יושב הראש של מפקדים לביטחון ישראל, כללו התייחסות מאוד מאוד מקיפה לרצח, לעובדה שהרצח נבע מהסתה, לעובדה... אלא שאנחנו מתייחסים, במקום להתרכז עכשיו במסיתים, להתרכז בהסתה, באיך אנחנו יוצרים אג'נדה חדשה שתמנע הסתה. אבל ההתמקדות הזאת, קובי, בממלכתיות, כולנו עם אחד, שזה בעיניי סיסמה נורא נורא נחמדה, אבל ריקה לגמרי, בעצם הפכה את האירוע הזה ל... לא יודע איך לקרוא לזה. איזה מין טקס התהרות כזה, נעדר ממדים פוליטיים. הרצח היה רצח פוליטי, קובי ריכטר. הרצח היה רצח פוליטי, הרצח היה בשל הקצנה של השיח הפוליטי, ומה שאנחנו מנסים לעשות זה להחזיר את השיח למצב שבו מותר לי לדבר עם יהודה גליק, ולא להסכים איתו, והוא כנראה לא יהיה יחד איתי, לא להיפרדות ולא לשני עמים, אבל מותר לי לדבר איתו כדי לוודא שאת 200 אלף או 300 אלף האנשים שהם כן בעד שתי מדינות, אלא היום מפחדים שהשמאל יוביל לפזיזות, אותם לחבר איתי, ואני חושב שביני לבין... גבי לבין זהב הגלעון ומחליפה, יש השלמה אולי, ואנחנו לא אומרים את אותו דבר, וזה בסדר לא להגיד את לא אותו דבר. לא הזכרת את יאיר לפיד ולא הזכרת את משה כחלון, גם הם סוג של ימין מתון, נכון? אני, יאיר לפיד, אני רואה אותו כאדם שהמפלגה שלו היא מועמדת, או רוב מצביעיה, הם דוגלים באותה אג'נדה שאנחנו דוגלים. אני חושב שחלק גדול ממצבעי כולנו הם כאלה, ואני מקווה שאם יש משקעים אישיים, הם ייעלמו, ואני מקווה שאם יתברר שהולכים, ראש הכל מונעים סיפוח כדי שההיפרדות תישאר כאופציה, ואם ברור יהיה לכחלון שהולכים בצורה אחראית, אני מקווה שגם הוא יהיה איתנו באותה אג'נדה. הזכרת קודם את השמאל הקיצוני מצד אחד, את הימין הקיצוני מצד שני, ובאמצע 80% מהציבור הישראלי שלדעתך הם אנשי מרכז או ימין מתון, ומשתמע מהדברים שלך שיש סימטריה. בין האלימות של הימין הקיצוני לבין האלימות של השמאל הקיצוני. אני מדבר על אלימות אמיתית, פיזית, לא על אלימות טוקבקית שהשמאל יודע לעשות. ואני רוצה לשאול אותך, אם עולה בדעתך מצב, תראה, השמאל הקיצוני הישראלי... שנייה, אני מוכר על מה שאמרת. אני לא חושב שזה המצב, אני לא חושב שזה נכון, ואם זה ישתמע מדבריי... זה לא מה שהתכוונתי, אני לא חושב שזה ישתמע מדבריי, אבל לא, אני חושב... כלומר, רגע, תן לי להבין, תן לי לחדד. פוטנציאל האלימות בימין הקיצוני בעיניך יותר חזק ויותר קיים מפוטנציאל האלימות, אני מדבר על אלימות ממש עד כדי רצח פוליטי מאשר בשמאל. אני חושב שזה נכון, לעומת זה, העמדות של השמאל הקיצוני שאיננו מוכן בכלל להבין את הדאגות של
ימין מתון. הימין הקיצוני לא מעניין אותי מבחינה פוליטית, שהם דאגה ביטחונית מהנושא של ההיפרדות, הם לא מועילים. הם לא מועילים כדי לייצר ממשלה שתטפל ב... תתייג לי את השמאל הזה, שהנושא הביטחוני זר לו, אתה כולל בפנים... אני מתאר לעצמי שאתה כולל בפנים את הרשימה המשותפת, זה מובן מאליו, אבל אתה כולל בפנים גם את מרץ? לא, אני לא כולל את הרשימה המשותפת. אני חושב שבתוך הרשימה המשותפת... חבר הכנסת אמסלם, שומע? כן, כן, שומע. רגע, שנייה אחת. מישהו מתפרץ אלינו לתוך השידור? דור מימון. דור מימון מגיע אלינו פתאום. אני אשמח לתגובתך על ההקלטות שפורסמו הבוקר בגלי. קובי, אני מתנצל. איזה אולפן השתלט לנו על השידור. אני איתך. אז מה שאני אומר זה ככה. לא, ברשימה משותפת יש, אני חושב, שכבה מאוד גדולה של אזרחים ערבים ישראלים, שמה שהם רוצים זה להיות מיעוט שווה זכויות במדינה דמוקרטית, ואלה בעיניי הם לחלוטין בני בריתנו. אני חושב שגם בתוך מרץ יש הבנה שהדרך שאנחנו הולכים יש לה ערך והיא נכונה. אני חושב שההתנפלות שהייתה לקראת הצעת הזאת הייתה קיצונית. אני דיברתי עם הרבה אנשים במרץ ואמרתי להם שדעתם השונה משלי לגיטימית, אבל הדרך שלהם להכתיר את דרכי כמתייחת ומתשתשת מיותרת. אוקיי, תגיד לסיום, היית מפקד טייסת, נכון? צריך להגיד, בין שאר בסיבי שלך אתה גם טייס קרב. יצא לך? נכון. באיזה דרגה השתחררת מחיל האוויר? אלוף משנה, בניגוד לטעות שנאמרה אתמול שאני תת אלוף במילואים, אני אלוף משנה בדימוס. אוקיי, יצא לך להיפגש עם יצחק רבין ערב איזשהם משימות של חיל האוויר? יצא לך כן? יצא לי להיפגש הרבה עם יצחק רבין בימים שלפני תחילת מלחמת ששת הימים, כשעזר ויצמן הביא אותו לסיורים כדי לשמוע מהטייסים עצמם כמה הם מוכנים וכמה הם בטוחים במה שהם יבצעו. היית אז טייס מאוד צעיר, שנה אחרי סיום הקורס או משהו כזה. נכון, עדיין טסתי במטס הראשון שזכרו לא יימוש מזכרוני. מטוס אורגן. מטוס אורגן, נכון? אוקיי. אז אתה אומר שאז עזר ויצמן, מפקד חיל האוויר, הביא את יצחק רבין כדי שיבין שאפשר לעשות את זה. הוא כבר לא היה מפקד חיל האוויר, הוא היה ראש אגם או סגן רמטכ"ל, ויצחק רבין היה מאוד מודאג מזה שאומרים שהכל בסדר ואולי זה לא יהיה בסדר. אני חושב כתוצאה מניסיונו במלחמת השחרור, כשאמרו לו על דברים שיהיה בסדר ולא היו, והמשמעות הייתה מאוד עמוקה, ולכן עזר הביא אותו כדי שיבין מאנשים בשטח באיזה רמת ביטחון אנחנו, כמה אנחנו מוכנים. אני תקפתי מודלים של השדה, שאני תקפתי ב-8 בבוקר, בשעת השין, 10 פעמים בחצי שנה שלפני, תקפתי מודלים שלהם בנגב. שדה באלריש, מבצע מוקד הידוע שתוך 6 שעות נכון. בעצם חוסל חיל האוויר המצרי. נכון. בעוד הטייסים שם נכון. בחדרי האוכל גומרים את ארוחת הבוקר שלהם, מתברר להם שהם יצאו שאין יותר מטוסים. טוב, נסתפק בזה. קובי ריכטר.